שלום, אני שלומי מחברת יוניק, ואני רוצה להציג לכם עוד פרויקט של החברה שעשינו לחברת תיירות מקומית, שלמעשה הרעיון זה בעצם ליצור איזשהו גיליון, איזשהו תבנית לחישוב עלויות לסוכנים. במקרה הזה זה חברת תיירות, אבל זה יכול להיות בעצם לכל חברה, לכל עסק שיש לו, שהוא מתפעל סוכנים או אנשי מכירות. אז יש לנו פה כמה דברים שאפשר לשים לב. קודם כל יש פה את פרטי הפרויקט, יש לי פה איזשהו חשבונית שאני צריך לשייך לחשבונית מסוימת, זה הכל לפי פרמטרים שבעצם קבעו לנו אותה חברה. יש לי פה את תאריך הפרויקט שאני יכול להקליד, לבחור מתוך לוח שנה, שם הפרויקט בהקלדה, אחוז מע"מ של הפרויקט והכנסה של הפרויקט. הוצאות הפרויקט, אז יש לי פה רשימה נפתחת של כל מיני ספקים שיש לי, עם החשבונית, עם תאריך התשלום, אוקיי, תאריך פירעון כמו שאתם רואים קופץ לי, אדום, כי אני צריך למלות את זה, בוא נגיד חודש אחרי, אם זה שולם או לא שולם, אמצעי התשלום שאני מקבל מאותו ספק, מספר אסמכתה, אם זה צ'ק, אז מספר צ'ק. אם יש על זה מע"מ, כן או לא. סך הכל, וסך הכל כולל מע"מ. וככה אני למעשה ממלא אחד אחד. ממלא את כל ההוצאות שלי, בוא נעשה צ'ק, ומספר אסמכתה, תאריך פירעון לדוגמה 12/4, מע"מ, נגיד לא, סך הכל 8,000, אוקיי, שימו לב שפה אין מע"מ על זה, פה יש מע"מ על זה, אוקיי, וזה מחשב לי את הסך הכל כולל מע"מ. בינתיים זה בעצם הפסד או הוצאה שהם לא צפויים, לדוגמה היה לי הפסד של 500 שקל, רווח לפרויקט לפני עמוד סוכנים, זה הרווח, כאשר פה מתחת יש לי את הרובליקה, את הטבלה של הסוכנים, ברגע שאני בוחר את אותו סוכן, זה מתווסף לי פה, האחוז של אותו סוכן, ומחסיר לי מהסך הכל, ככה שיש לי בשורה התחתונה הרווח לפרויקט אחרי עמלות סוכנים, זה בעצם, לפה רציתי להגיע. הדבר הזה בעצם, הרשימות הנפתחות הן מאוד נוחות וגם מאוד קל לתפעל אותן, יש פה איזשהו גיליון נוסף שזה נקראתי לו גיליון תפעולי, שלמעשה הוא אחראי על כל הרשימות הנפתחות, יש לי פה אפשרות להוסיף עוד פירוט וסוגי הוצאה ושם סוכנים וכן הלאה, או אמצעי תשלום, ואם אני רוצה להוסיף, כמו שאתם רואים יש לי פה איזשהו מספר מסוים של שורות, אני רוצה להוסיף עוד שורות, אני אקליק על הלחצן הזה, ואתם רואים שאני מוסיף עוד שורות בלחיצת כפתור, או להחסיר שורות, ככה זה מאוד מאוד נוח, לא צריך לדעת יותר מדי אקסל, פשוט ללחוץ על הלחצן וזה עושה את העבודה. דבר נוסף זה אפשרות לשמור את הקובץ בנתיב מסוים, לדוגמה נשמור אותו על הדסקטופ, על שולחן העבודה שלי, אני לוחץ על אישור ואומר לי שהקובץ נשמר בנתיב המסוים הזה, וגם יש לי פה את הנתיב שהוא שומר אותו. שימו לב שגם הקובץ בעצם השם שלו השתנה לשם הפרויקט, תאריך הפרויקט ומספר החשבונית שמשוייך לאותו פרויקט. זה הכל, במידה ואני רוצה להשתמש או לשנות או למחוק כל דבר מהטופס, אני יכול למחוק, ואני גם יכול לנקות את כל הטופס בלחיצה אחת, ברגע שאני נכנס על נקי טופס, למעשה אתם רואים שהוא טופס התנקה באופן אוטומטי ומוכן בעצם להזנה מחודשת. קובץ, אותו קובץ שבעצם פתחתי אותו מקודם, אוקיי, זה, אוקיי, הוא בעצם לקריאה בלבד, בעצם זה קובץ המאסטר שלי שאותו אני לא יהרוס ואותו אני אשמור נקי
וניכנס איתו לקריאה בלבד. ככה שתמיד יש לי טופס נקי לתמחור פרויקט, לתמחור חישוב עמלות. עד כאן, אם זה מראה לכם רעיונות אצלכם בעסק, על פרויקטים או על עמלות, חישובי עמלות לסוכנים או לאנשי מכירות אצלכם בעסק, שאפשר לעשות משהו, דבר כזה או דומה אוטומטי, תוכלו לפנות, ואנחנו נשמח לפעול לכם פתרון זמין ומהיר לצרכים שלכם הספציפיים. תודה.